לקראת הפריחת הדובדבן, אז קודם כל, אני חייבת לספר את הסיפור אישי. כשאני מגיעה לטוקיו ואני נכנסת לפארק, אני רואה עוד גדלים של דובדבנים על העצים, אבל בעיקר מרבדים על הרצפה, ואני הרגשתי שאני צועדת בתוך צמר גפן מתוק. זה מראה שאי אפשר, מי שלא היה שם חייב לנסוע פעם בחייו לראות את פריחת הדובדבן. אלפי אלפי עצים.